מאות התמודדו, רק 40 זכו להגיע לתחרות של היום. מדובר בבני נוער, רק בני 15 ו-16, והם התמודדו עם שאלות קשות מאוד בתחומים של מתמטיקה גבוהה ומחשבים. מה שבטוח, מי שינצח יהיה מסודר, לפחות כלכלית. ניר דבורי מדווח. אין דיונים, אין סוף וסוף שיש לנו במדינה. החדר הזה מפוצץ ב-IQ, רק בני 16 ובצה"ל וחברות ההייטק כבר מחזרים אחריהם. אנחנו מנסים גם לאתר אותם מוקדם וגם לנסות להם כיוון בתחום הספציפי. תחרות המחשבים הזאת מאחוריה עומדים מכון ויצמן, כמה חברות הייטק ויחידות מסווגות בחיל המודיעין, פותחת את השער לביל גייטסים הבאים. באתי לקחת מקום ראשון או שני, לא פחות מזה. כמה מהם אגב עוד לא בני 16 וכבר עובדים ומרוויחים הרבה כסף מהכישרון שלהם. ילד בן 15 שעובד בחברת הייטק זה כבר לא משהו נדיר בחבל, ואם תשאל אני בטוח שתמצא 60-70% שכבר השתלבו בתעשייה. במשך שעה וחצי הם נדרשו לענות על שאלות בתכנות מתמטיקה ותקשורת נתונים, וגם מי שכתב אותן מודה שהן קשות במיוחד. לא ידעתי חצי מהשאלות שלא נבחן, וחצי היה קשה. לא עריץ לאף אחד. אבל לי הלך לי דווקא די בסדר. מקווה לטוב. דרך אגב, שום נערה לא ניגשה למבחנים. השאלה היא אם הן לא מתעסקות בתחום או שזה לא מקובל חברתית עם בת שרוצה לשחק במחשב והגיעה לא לתקציב הברבי, או שפשוט הבנים יותר סופים מזה, אני לא יודע להגיד כאן. בשנה הבאה מצפים שם שגם נערות יתקבלו. בשבוע הבא ידוע הנבחנים מי הם 10 הזוכים. להם צפוי כבר עתיד מובטח.